Does calling for the genocide of Jews violate Harvard's rules of bullying and harassment? Yes or no? It can be, depending on the context. מאז השביעי באוקטובר, עולם האקדמיה מצוי במבוכה. בארצות הברית ראינו את מפגן הניתוק של נשיאת הרווארד לשעבר ועמיתיה שסרבו להתייצב נגד אמירות המביעות תמיכה בג'נוסייד של יהודים. The answer is yes, and this is why you should resign. אבל מה קורה באקדמיה הישראלית? מאות תלונות הוגשו נגד סטודנטים. רובם ערבים ישראלים שהביעו תמיכה בחמאס ובטבח שבוצע ביום שמחת תורה. כשהגיע אליי מכתבו של שר החינוך לדווח על סטודנטים תומכי טרור, זרקתי אותו לפח. שיחת זום שהגיעה לידינו ובה בכירים מהאוניברסיטאות והמכללות מלמדת על הרמת ידיים מול ההסתה. לא תהיינה יותר ועדות משמעת בנושא הזה, כי ועדת המשמעת שלנו ערוכה לטפל בהעתקות בבחינות ובכל מיני סוגיות אחרות. אני לא ערוכה לזה, אני גם לא רוצה להיות במשטרה. אבל יהיו מוסדות שמהרו להגיב מהר, אולי מהר מדי. מתחילים להגיע לנו צילומים, גם מתוך קבוצות וואטסאפ וגם מתוך רשתות חברתיות, על התבטאויות של סטודנטים, תומכים בחמאס ובמעשים, לא תומכים בעם הפלסטיני, לא תומכים, לא מעלים דגל לפלסטין, אלא תומכים במעשה הזוועה של חמאס. מכתב השעיה יצא לתשעה סטודנטים שהביעו תמיכה בחמאס, אבל בעקבות טענה לחריגה מסמכות של רקטור האוניברסיטה, ההשעיה בוטלה. אנחנו צריכים גם ללמוד איך להתמודד עם הפייק. פרופסור נטע זיו מאוניברסיטת תל אביב אמרה כי מתוך 90 תלונות שיוגשו נגד סטודנטים, הם טיפלו משמעתית רק בשלושה מקרים. יש לנו במדינה ובקמפוס אנשים שעובדים לחפש התבטאויות ולעשות מזה סערה. מה שעולה מהשיחה הוא שראשי המוסדות מבקשים להגיע לפשרות ולהבנות עם סטודנטים מסיתים. קיבלתי שם טלפון בלשכת השר, איך זה אתה לא מעמיד אותם לדין משמעתי? את האנשים הללו. אז קודם כל, אני בתור רקטור לא מעמיד לדין משמעתי, זה יש הליכים, יש הפרדת רשויות גם בתוך האוניברסיטה. אני לא נהנה שמישהו רוצה לגרש אותי מפה, אבל אני חושב שאנחנו צריכים לחשוב מה יועיל לנו, מה יקדם אותנו לחברה משותפת. מדינה מספר על אירוע שקרה בצוק איתן, בו סטודנטים קראו לגרש את הציונים, וממנו אפשר ללמוד על הגישה הכללית בעברית. היה מקרים של ביטויים קשים שנאמרו, למשל היה איזשהו קבוצה של מפגינים ששרו בערבית, צריך לגרש את כל הציונים מפלסטין, משהו מהסוג הזה. בעקבות ההתנהלות של ראשי מכללת בית ברל, הוקם תא ציוני שדרש מנשיאת המכללה להגדירה כמוסד ציוני. הם דרשו שאנחנו נכתוב הודעה שאנחנו מוסד ציוני. אמרתי להם, לא עולה על דעתי לכתוב את זה, כי ברור ומובן מאליו, אני מוסד ציבורי במדינת ישראל, אני כל חיי הייתי ציונית. אבל התוצאה של זה שכרגע הם התחילו לחשוב על עצמם. הם הקימו תא ציוני. השביעי באוקטובר שינה את מדינת ישראל, והוא ישנה גם את הקמפוסים. סיכם את הדיון רקטור אוניברסיטת חיפה, שקבע כי הוא אינו חושב שבקמפוסים במדינת ישראל יש מקום לאנטישמים. אני לא חושב שיש איזושהי סיבה להזמין סטודנט ללשכת הרקטור, ולהתחיל להסביר לו למה זה אסור להגיד שחמאס גרם, עשה מעשים, שזה היום הגדול ביותר בתולדות פלסטין. ועכשיו זה יום העצמאות שלנו, ואנחנו נעשה על האש בשנים הבאות. יש דברים שהדעת לא סובלת באירוע הספציפי הזה. כן, אז מכללת בית ברל מסרו לנו בתגובה, מדובר במכללה ממלכתית ציונית ואין שום צורך לאשש הגדרה. זו.